היום ביוון בתי מרקחת ריקים, אין כסף לתרופות והכלכלה מתרסקת. כי אי אפשר לחיות לאורך זמן יותר מרמת העמיחה שלך. זה נכון למשק בית, זה נכון גם למדינה. חברי התנועה הליברלית החדשה הפגינו כנגד כוונת הממשלה להגדיל את הגירעון בתקציב. רייגן הוא אנטי-קוואי, זה אתם אנטי-קוואי. אתה יודע מה קרה ביוון? מי שלט ביוון, אתה יודע? סוציאליסטים. הדרישות שלנו לא השתנו מקיץ שעבר! העובדה שבנימין נתניהו אימץ את המדיניות הכלכלית של שלי יחימוביץ' לא עשתה רושם על מחנה הצדק החברתי שחסם בתגובה את דרך נמיר. בינתיים בחזרה באזור הבימה, אנשי התנועה הליברלית החדשה מסבירים מה כל כך נורא בגירעון, שהגדלתו לטענתם תביא את ישראל לאותו מצב כמו של יוון. גירעון זה החוב השוטף של המדינה, זה כמה שהמדינה מוציאה יותר מההכנסות שלה כל שנה. והיום זה בדיוק התקופה שבה אנחנו רואים מה קורה למדינות שהגיעו להיקף חוב גדול מאוד במדינה שלהם. הן מגיעות לפשיטת רגל. וכולנו יודעים שהמדינה היא לא בדיוק הגוף הכי יעיל. ובוודאי שכבר היום אם רוצים לדרוש עוד דברים במדינה, הדבר הראשון שצריך לדרוש במדינה זה להתייעל. המדינה יכולה, כמו כל חברה עסקית בתקופת משבר, לייעל את ההוצאות שלה. במה שונה המדינה, שלמדינה אין אינטרס להתייעל. חברה עסקית שהיא לא תתייעל, היא תפשוט הרגל. המדינה פשוט לוקחים עוד מיסים מהאנשים. העלאת גירעון בסופו של דבר היא כן שקולה להעלאת מיסים. כמו שאמרנו, בסופו של דבר זה הופך להיות החוב של המדינה. ואת החוב של המדינה, מי בסופו של דבר מחזיר? האזרחים, דרך תשלומי המיסים שלהם. אנחנו כועסים! אין לנו פה גרמניה שיכולה להציל אותנו, אז עדיף שלא יהיה לנו גירעון. זה לא שלי יחימוביץ' עושה את זה, זה ביבי עושה את זה. אז מה אתה מתלונן עכשיו? הוא עושה את המדיניות הקפיטליסטית. לעלות יותר על גירעון זה לא חלק מהקפיטליזם, ולא משנה איך קוראים לו, אם קוראים לו נתניהו או שלי יחימוביץ'. פעם שמעתי אני מארגנטינה, פעם שמעתי פה בארץ, תרבות המגיע לי. לא משנה איפה אתה הולך, כולם רוצים יותר, אבל לא לעבוד בשביל זה, אלא להרוויח ממישהו אחר. כאילו מישהו אחר ייתן לו. וכבר היום המדינה משלמת 30 מיליארד שקל כל שנה, רק יש תשלום הריבית על החוב שכבר נצבר. קר לחיות פה, יש כאן הרבה בעיות, אבל מה שגורם לזה זה לא השוק החופשי, זה לא הטייקונים, זה העובדה שהשוק לא חופשי, זה העובדה שהמדינה מתערבת בכלכלה, עושה פרוטקציוניזם, בין אם זה לקבוצות כמו החקלאים או ועדי עובדים, ובין אם זה לאנשים ספציפיים, לטייקונים, על ידי זה שהיא מגינה עליהם במכסים ספציפיים או ברגולציות שונות שמונעות כניסה של תחרות. Okay.